שייך צדיק. תגידו לי, תראו. גם אתה צדיק, תראו לך. תראו, מה זה הדבר הזה? מה זה, מה יש לך לראש? שיער? לא, זה שיער של ילדה, אתה צריך להכביא את זה, תשים את הכל על הראש ואל תוריד אותו, שלא ימרו את זה. יופי. אז הכי טוב שלא תדברו עם אף אחד. בטח לא תגידו שאתם לא חרדים. בלי צחוקים, בלי להתחיל עם אחורות, אה? מה שתגיד, העיקר שיהיה לנו בסוף היום קש, אה? בסדר, בסדר. חברים, אם מישהו מדבר איתכם, אתם אומרים אנחנו בתענית דיבו. שזה כאילו תענית דיבור. אתם ניצבים, אתם לא אמורים לדבר. תגידו כולם, תענית דיבו! תענית דיבו! שכוח, תענית דיבו! תענית דיבו! תענית דיבו!